sans drama. הפועל תל אביב, אלופת ישראל בכדורגל, לעונת 2009-2010, בלומפילד בהלם מוחלט. מאיר לוי מתואם, אלון יפת וטדי במשחק יוצא לדרך, יחד. וגילי פרמוט עושה 1-0, עידן טל מסדר להפועל תל אביב, שער יתרון מוקדם בטדי. מיועד אליו, בורד את זה, רפאלו! קדוש מצליח לעצור את זה, איזו עצירת גדולה, רפאלו! ארבית בר, עצירת גדולה של קדוש! יצחקי! האם הכדור עבר את הקו? והנה יפת קובע, ובצדק, שוויון כאן בטדי. הוא עושה עולה, צריך לנוגע, נימה! 1-0, בני יהודה לירוי צעירי, הלם מבלומפילד. האם תהיה זו בעיטת האליפות של הפועל תל אביב? אין ימה, אל הכדור, גבוה! לא יאמן, הקהל של ביתר צוהל, הקהל של הפועל בהלם! ולשבילי! וקדוש במקום, שוב ולשבילי! ושוב קדוש! בני יהודה יוצאת מזה. חיפה מתחילים להתפלל עכשיו. הכדור הזה הולך לקינן! יש עד! ישירה! 1-1! בדקה 75! 4 דקות נשארו להפועל תל אביב כדי להבקיע כאן שער. פרמוט, הראש עודף, והכדור בעשר! הכדור בפנים! 2-1 להפועל תל אביב! האם זה שער האליפות של הפועל תל אביב?